בוקר טוב, יום רביעי, מסכת בבא קמא, דף צדיק. המשנה מביאה דיון מרתק על אדם שפרה את ראשה של האישה, שרבי עקיבא סובר שחייב לתת, חייב את האדם לתת 400 זוז. אמר לו, אותו פוגע, רגע, רגע, חכה, לפני שאתה מחייב אותי, אני רוצה להראות לך שזה לא שווה 400 זוז. מה קרה? הוא הלך ושבר קד בפני אותה אישה שנשפך ממנו כאיסר שמן, והיא לקחה, גילתה את ראשה והייתה מטפחת ומנחת ידה על ראשה. כלומר, היא אספה את השמן וניסתה לרכז אותו על הראש שלה. קודם כל, זה מראה לנו, לפני הכל, לפני הדיון ההלכתי, מה אפשר ללמוד מהסיפור הזה, זה קודם כל מראה לנו את רמת העוני שהייתה באותם הימים. כן, שהאישה הזאת כל כך הצטערה על הבזבוז הזה של השמן, שהלכה ושמה אותו על הראש שלה. עכשיו, נשאלת השאלה, למה באמת רבי עקיבא אמר שלא מגיע לו, שזאת לא טענה? ניתן להציע שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שרבי עקיבא יכול להיות שאמר לו, תשמע, מה שאדם עושה לעצמו, הוא עושה לעצמו, אבל מה שאתה עושה לה, זה אתה לא יכול לעשות. כמו שיכול להיות שאדם לא רשאי לחבול בעצמו. אבל ודאי, שאם אדם יחבול בעצמו, או יבייש את עצמו, אוקיי, אז הוא בייש את עצמו, אבל זה עדיין לא מתיר לך לעשות את הדבר הזה, וממילא זה לא פותר אותך מחובת התשלומים. זו אפשרות אחת. ואז גם יש קשר בין הדין הזה לבין הדין של ההמשך, שהחובל בעצמו אינו רשאי, אבל פטור. ואז נצטרך לומר שיש קשר לא רק מקרי בין המקרים, אלא זה בעצם הנימוק. הדין השני הוא הנימוק לדין הראשון. זו אפשרות אחת לקרוא את המשנה. וכך יש חלק מהראשונים שגם גרסו. שהחובל בעצמו, אף על פי שאינו רשאי, פטור וכדומה. אבל יש אפשרות אחרת בכלל להגיד שהסיבה של רבי עקיבא אמר שהטענה הזאת היא לא כלום, יכול להיות שאחרי שאתה ביישת אותה, אתה ביישת את האישה והורדת את כיסוי ראשה, אחרי שאתה ביישת אותה, אז היא כבר מרגישה מבוישת בכל מקרה, אז ממילא לא אכפת לה, לא אכפת לה להוריד את, להסיר את כיסוי הראש כדי לאסוף את השמן. ויכול להיות אפשרות שלישית, שאני לא ראיתי אותה כתובה מפורש, אבל אני יודעת היא הפשוטה ביותר, שבמקום שבו יש הפסד כסף שהאישה מפסידה, אז היא מוכנה להתבייש, אבל כשאתה ביישת אותה, זה לא היה במקום של הפסד כסף. עכשיו, אם הוא רוצה לומר ש... בבקשה, אבל בואו נגדיר את הבושת לפי הסכום שאותו היא מוכנה להתבייש כדי לאסוף את כספה, זה לא נכון, כי יכול להיות שכשזה משהו שנפגע ברכושה, אז באמת היא מוכנה, כנראה אישה ענייה מאוד, היא מוכנה גם תמורת הפסד מועט להתבייש. מה שאין כן, כשאתה בא ועושה לה פעולה של בושת. הרי לפעמים אדם מוכן ללכת לעבוד תמורת סכום פעות של כסף. למרות שהעבודה הזאת גורמת לו בושה. יכול להיות שבגלל העובדה שאדם מוכן לעבוד עבודה מביישת כדי לא להתפרנס מהצדקה, אז בגלל זה אדם שבייש אותו יהיה חייב בגובה שכר העבודה, ודאי שלא. אוקיי, בכלל, זה אולי תלוי בשאלה מה הסיפור. האם הסיפור הוא בכלל שהשמן הזה הוא שמן שהוא פגע בכלי שלה, ואז ההסבר שלי בא בחשבון, כי הוא גרם לה הפסד ממון. וכיוון שהוא גרם לה הפסד ממון, היא כמובן נזעקה ורצה למנוע את ההפסד, או לפחות להקטין את ההפסד כמה שאפשר. או שזה לא הסיפור, אלא הסיפור הוא שהוא עשה את זה בקד שמן שלו.
היא לא יכולה הייתה להבליג כשהיא רואה את כד השמן שלא נשבר, וכל כך הרבה שמן הולך לאיבוד. ואז לכאורה הראייה שלו היא חיה יותר חזקה. שלום שלום.